עשרות ספקים, שיחות אינסופיות, קבוצות וואטסאפ ופייסבוק שלא נגמרות. אם אתם עסק, מפעל או חברה שמזמינה שירותי הובלה, חלוקה, מנוף או גרירה, אתם יודעים איך זה נראה היום. טלפונים בלי סוף, קשרים, ריצה בין ספקים, קבוצות וואטסאפ מבולגנות, פייסבוק, לוחות דרושים, וכל זה בשביל משימה אחת פשוטה. עד שבריקס נכנסה. בריקס, הסדר החדש בלוגיסטיקה. ברוכים הבאים לבריקס, הפלטפורמה העולמית מבוססת AI שמפרקת ובונה מחדש את עולם הלוגיסטיקה, המשאיות והעבודה בישראל. זו לא עוד אפליקציה, זה מנוע חכם שמחבר בזמן אמת בין עסקים, מפעלים ורשתות, לבין נהגים, עובדים, ספקים ובעלי משאיות. AI בזמן אמת, התאמה מדויקת, בלי וואטסאפ, בלי פייסבוק. אתם מזינים את העבודה, והמערכת שולחת אותה מיד לספקים המתאימים ביותר. הובלות, קווי חלוקה, מנופי זרוע, מנופי הרמה, גרירה, הובלת מכולות ועוד. ואתם מקבלים הצעות בזמן אמת, משווים, מאשרים. בלחיצה אחת, העבודה יוצאת לדרך. וזו לא מסתיים בלוגיסטיקה. בבריקס אתם יכולים גם לגייס עובדים למפעל שלכם, בלי לוחות דרושים עתיקים, בלי קבוצות, בלי כאוס. המערכת שולחת את המשרה רק למועמדים שבאמת מתאימים. בלחיצת כפתור, בריקס מתקרבת, ומי שנרשם עכשיו מקבל יתרון אמיתי לפני כולם. זה הזמן להצטרף. הירשמו עכשיו לבריקס.